יצרתי קשר עין, החשודה, כמטר 60, חצאית אפורה, חולצה כחולה, שיער מקורזל, ונראה לי שזיהיתי גם חור בשן. אוקיי, אני יוצא בעקבותיה. אני לא מבין, היא נראית ילדה תמימה. מה היא עשתה כבר? מה היא עשתה? אני אראה לך מה היא עשתה. הגר, על 1,000,000 שקלים. התשובה שלך? נכונה! טוב, נעשה את זה קצר. את יודעת למה את פה. לא, אני לא. אל תשחקי אותה תמימה, אנחנו יודעים שרימית. על מה את מדברת? 1,000,000 שקל? מצלצל לך מוכר? כן, אני זכיתי ב1,000,000. אבל מה הקשר? לא יכול להיות שילדה שעוד לא בת 12... היום. מה היום? היום אני בת 12. מזל טוב! בואו נמשיך. לא יכול להיות שילדה שהיום בת 12 ידעה את כל התשובות. אלא אם כן מישהו גילה לה אותם. את לא חושבת? אף אחד לא גילה לי. השאלות היו ממש קלות. קלות? תעשי לי טובה. יודעת מה? בואו נצפה בהם. ביחד. ערב טוב לקהל באולפן ולצופים בבית. הערב נמצאת איתנו המתמודדת הגר נודלמן מפתח תקווה. בת כמה את, הגר? אותו 12. איזה יופי, מזל טוב. את מכירה את הכללים? אני שואלת שאלה ואת בוחרת את התשובה הנכונה מבין האפשרויות. שנתחיל? נתחיל. שאלה ראשונה. היכן ממוקם היישוב להבים? א', דרום רמת הגולן. ב', ליד ירושלים. ג', צפון הנגב. ד', שפלת החוף. ג' בצפון הנגב. להבים? אפילו הווייז לא יודע איפה זה. נו, אז מה לך וללהבים? היי קובי, אנחנו בדרך לבאר שבע, רוצה ביקור? בטח, בכיף. אז את מבינה? אוקיי, מתקבל. נניח. אבל זאת רק השאלה הראשונה. בואי נמשיך. שאלה שנייה. מהי פתיחה ספרדית? א', בעיטת פתיחה בכדורגל. ב', צורת פתיחה בקלפי טארוט. ג', מהלך פתיחה בשחמט. ד', נוהל פתיחה באש בצבא הספרדי. נו, זה? תשמעי. מה? איך עוד פעם עשית לי את זה? עשיתי לך פתיחה ספרדית. זה אתה לימדת אותי. וואו, מגניב. מה? את באמת מאמינה לשטויות שלה? כן, מה יש לו להאמין? טוב, הלאה. ג' מהלך פתיחה בשחמט. כל הכבוד, תשובה נכונה. שאלה שלישית. מה זה הקולדה? א', משקה שוקולד בטעם אניס. ב', סימון מוזיקלי בתווי הפסנתר. ג', מחזה יווני ידוע.
ד', סגנון באמנות פלסטית. אני הייתי מאמרת על משקה. ואיך תסבירי את זה, גברתי? אגר, נכון את למדת לי היום את יד ימין? יופי. את רואה סימן הזה? הוא נקרא אקולדה. אז הוא מראה שצריך לנגן ביחד, בבת אחת, עם יד ימין גם יד שמאל. בואי נעשה את זה ביחד עכשיו. ב' סימון מוזיקלי בתווי הפסנתר. תשובה נכונה! יש לך כבר 150,000 שקלים. את רוצה לפרוש או להמשיך? אני ממשיכה. את לוקחת סיכון, גברת צעירה. שאלה רביעית. מי זאת אנה טיחו? נו באמת. אנה טיחו? תכף תגידי שהיא קרובה של סבתא שלך. לא קרובה, אבל גם לא כל כך רחוקה. לפני שבועיים סבתא לקחה אותנו לטיול בירושלים. בית אנה טיחו הוא בית שנבנה בין הראשונים מחוץ לחומות העיר העתיקה. בשנת 1924 רכשו אותו הזוג אברהם ואנה טיחו. הוא היה רופא עיניים מאוד ידוע בכל הארץ, והיא הייתה ציירת ידועה, ציירת בעלת שם, והיא קיבלה פרס ישראל על ציוריה היפים. א', ציירת ישראלית שזכתה בפרס ישראל. תשובה נכונה! כל הכבוד! את רוצה לפרוש עם 250,000 שקלים או להמשיך לשאלת 500,000? אני ממשיכה. את ילדה אמיצה. שאלה הבאה. מי הם הבפטיסטים? אני יודעת מה אתם רוצים לשאול? אני אסביר. נו אגב, עצמך, זו כבר שנה שלישית שאת באה לבקר אותי פה במחנה האנגלית בכפר הבפטיסטים. כן, אבל מה זה בפטיסטים? הבפטיסטים הם סוג של נוצרים, והם באים לכאן לכפר ללמד אנגלית את מי שרוצה. נראה לי שד'. אני לא מאמינה, יודעת הכל, מחיאות כפיים. אגב, אנחנו בסיום המשחק. את יכולה לפרוש עם 500,000 שקלים, או לסכן הכל ולהמשיך לשאלת המיליון. ברור שאני ממשיכה. את לא חוששת? לא. אוקיי. אז הנה השאלה הבאה. מה זה ג'נטל לידר? א', כינוי למנהיג עדין אך סמכותי. ב', סוג של רתמה לכלב. ג', שמפו נגד קינים. ד', ראפר אמריקאי מפורסם. אין מצב שיודעת מה זה ג'נטל לידר. את שמעת אי פעם בחיים שלך את המושג הזה? מה הסיכויים בכלל שילדה בת 12 תדע מה זה ג'נטל ליבר? ג'נטל לידר. אתן צודקות. באמת לא הייתי יודעת את התשובה אם אמילי לא הייתה עוזרת לי. אמילי, חשודה מספר 2. תשלחו לי מיד ניידת לעצור את אמילי. מי זאת אמילי? ספרי לי כל מה שאת יודעת עליה. אמילי, די. אמילי, די. אמילי, די. אמילי. למה את נותנת לה למשוך אותך ככה? מה אני יכולה לעשות? היא מהירה ממני. תקני ג'נטל לידר, יפתור לך את כל הבעיות. גאוני. אני יודעת, זה בית. הגר, על 1,000,000 שקלים. התשובה שלך נכונה! אני לא מאמינה.
לי זה נראה משחק מכור מראש. אותי שכנעה. את משוחררת מחוסר ראיות. הגר נודרמן מפתח תקווה, את זוכה ב1,000,000 שקלים! מה יש לך להגיד? תודה לכל מי שבזכותו אני יודעת את כל זה, ואני בטוחה שיש לי עוד הרבה מה ללמוד מכל אחד. אני בסך הכל בת 12.